שמי דיוויד דוניץ, אני עובד של מרכז השל לקיימות בתל אביב, ואני שמח מאוד שיש לנו, אני הייתי בחרוז הקודם לקיימות, ואני שמח מאוד שהצלחנו לשכנע את רוני ארז, שהיא מנכ"לית משותפת של מרכז השל לקיימות, בעצם המנכ"לית שלי בגילוי נאות, אבל כמו שאנחנו נשמע בהמשך, זה לא דבר של מה בכך, וזה לא דבר בהגדרות הקלאסיות. אז אנחנו נשמע יותר על זה, אבל קודם כל רוני, ספרי על עצמך קצת, ואיך הגעת בכלל למרחב הזה של קיימות? איך הגעתי למרחב של קיימות? אני יכולה ככה לטעת את הניצן הראשון בערך בהיותי טינאג'רית, תל אביבית, טיפוסית. מה שעניין אותי זה מה שאתה יכול לדמיין שמעניין טינאג'ריות תל אביביות. והייתה לי שיחה מאוד מעניינת עם סבא שלי, עליו השלום, שהוא היה קיבוצניק, איש אדמה, מורה לביולוגיה, ופשוט איש קסום, שתמיד מאוד הערכתי, ואני לא יודעת מאיפה הייתה לי התושייה בתור ילדה בת 14-15, באחת השיחות שלנו לשאול אותו, תגיד סבא, אם היית מתחיל הכל מההתחלה, מה היית עושה בחיים? אני לא יודעת מאיפה קפצה לי השאלה הזאת, אבל זה מה ששאלתי אותו. הוא אמר לי בנחרצות, כאילו הוא חיכה שמישהו ישאל אותו את השאלה הזאת, הוא אומר לי, רק הגנה על הסביבה. ואז ככה עלה לי איזה סימן שאלה כזה בראש, וחקרתי ובדקתי אותו, והוא אומר, הוא אמר, אחד האתגרים הכי גדולים שהאנושות תתמודד איתה, יהיה האתגר האקולוגי והסביבתי, ואם אני הייתי יכול לבחור איפה אני משקיע את מרצי, את האינטלקט שלי, את הקריירה שלי, הייתי הולך על הגנה על הסביבה. ואז באמת ככה הרעיון הזה ניטע בי, וכשהגעתי לאוניברסיטה למדתי גיאוגרפיה, ואז המשכתי לתואר שני באנגליה בקיימברידג' למסלול שנקרא Environment Society and Development, ואז עבדתי בחברת ייעוץ סביבתית בלונדון. כשחזרתי לארץ הייתי מנהלת מחלקת קיימות של עיריית חולון, ולפני בערך 7 שנים, לשמחתי הרבה, הצטרפתי למרכז השל לקיימות, וב4 שנים האחרונות אני גם לשמחתי העוד יותר רבה, המנכ"לית המשותפת של המרכז. אז זה ככה. זה נשמע שסבא צדק, הצליח לשכנע אותך, ואת על המסע הזה כבר הרבה שנים. אז מה למדת על קיימות, או איך את רואה קיימות אחרת נגיד, ממה שראית בהתחלה, אחרי שסבא שכנע אותך, וגם אחרי הלימודים בקיימברידג' וכו' וכו'. את נמצאת בזירה הזאת הרבה זמן, מספיק זמן באמת כדי לראות שינויים שחלים, ושינויים שאת גם, את שינית את הפרספקטיבה שלך אולי. מאוד. אז כשהגעתי חזרה מאנגליה, אל עיריית חולון, למזלי הרב, מנכ"לית העירייה שלחה אותי לקורס שנקרא תכנון אסטרטגי לקיימות של מרכז השל. לא הכרתי את מרכז השל לפני זה, ובאחד השיעורים הראשונים, אולי ממש בכמה משפטים הראשונים, המרצאה אורלי רונן הבהירה לנו שמה שאנחנו חושבים זה שקיימות זה כנראה לא המונח הנכון או דרך ההסתכלות הנכונה, ושבעצם קיימות היא הסתכלות חברתית כלכלית, כאשר כל הנושא הסביבתי הוא בעצם אחד הסימפטומים של לקונות וכשלים בתוך המערכת החברתית כלכלית. כבר נפתח לי הראש, כבר ככה עפו לי ניצוצות. זה סתר הרבה מאוד כמובן מהחינוך הסביבתי שעברתי גם לפני האקדמיה וגם באקדמיה, וככה גרם לי לחשוב על ההקשרים היותר הוליסטיים של הנושא הזה של קיימות. ואם אנחנו מעמיקים ככה עוד קצת, או הולכים עוד קצת בשנים, אחרי כמה שנים במרכז השל נחשפנו כולנו כצוות, דיוויד גם אתה אחר כך אולי תספר את הזווית שלך מזה, אל הרעיון הזה של אנחנו דורשים מכל מי שעובר את הקורסים שלנו, כל מי שקורא את החומרים שלנו, את המחקרים שלנו, את תוכניות המנהיגות שלנו, אנחנו בעצם מטיפים לו, או אומרים או מלמדים שהשינוי חייב להיות מערכתי. כדי שיהיה פה עולם באמת בר קיימא, צריך שינוי
של דרכי החשיבה, של הדרך שבה אנחנו מתנהלים, של הדרך שבה אנחנו מקבלים החלטות, ואז הבנו שאנחנו חייבים לשנות גם את הדרך שבה אנחנו מתנהלים ומקבלים החלטות בתוך מרכז אשל, ושינינו את הדגם הארגוני שלנו, ועברנו לדגם ארגוני שנקרא ארגון מבוסס אמון, ואני חושבת ששם הייתה הפריצה הגדולה, לפחות אצלי בראש, מבחינת החדשנות הרעיונית בהקשרים של קיימות. אז אולי נפתח את זה עוד יותר, זה נורא מעניין, מקיימות גלובלית, קיימברידג' וזה, בעצם שינוי ארגוני, אמה, ארגון מבוסס אימון, נשמע על זה יותר. ועכשיו אולי אנחנו נתחיל אולי מההתחלה. מה, רוני, את